אחרי שלמדנו על ערכים עצמיים והפולינום האופייני שבעזרתו מוצאים אותם, יכולים לדבר על המושג במרכאות המשלים להם של וקטורים עצמיים, ממש בקטנה, מה שמספיק כדי לדעת איך לפתור את השאלה הרלוונטית במבחן, בעצם מאוד דומים למתרגלים שמופיעים בהתחלה של עבודת כיתה 9. אני אכנס פה כלומר לעומק המתמטי, אלא רק מה שאנחנו צריכים. אז בואו ניתן לעצמנו כותרת, וקטורים עצמיים. תהי, זה תמיד יפה, נכון? A, מטריצה, ולמדה, ערך עצמי של A. וקטור V שונה מ-0, נקרא וקטור עצמי של A המתאים לערך העצמי למדה, או של למדה גם אפשר להגיד, וכל אחד שיחשוב את זה שבא לו, של A המתאים, מתאים, המתאים לערך העצמי למדה, אם מתקיים השוויון הבא, A כפול B שווה למדה B. בסדר? עכשיו, לכל ערך עצמי למדה יש אינסוף וקטורים עצמיים, כלומר לשוויון הזה, למערכת שרשומה פה, תמיד יש אינסוף פתרונות. מערכת AV שווה למדה V, יש תמיד אינסוף פתרונות, ולכן אם למשל זו מטריצה 2 על 2 ואנחנו יודעים, שוב את השנייה, אם A מסדר 2 ואנחנו יודעים שיש אינסוף פתרונות, אז יש משתנה חופשי אחד, נכון? ולכן משוואה אחת מספיקה. זה מקרה פרטי שבעצם מאוד נוח לעשות אותו. אם A מסדר 2, יש משתנה חופשי אחד, ולכן מספיק לקחת משוואה אחת ולרשום את הפתרונות שלה. כבר נעשה את התרגיל כמו שזה פשוט, נעשה שני תרגילים עם מבחנים על מטריצה 2 על 2, זה מה שיש בדרך כלל, מאוד פשוט. יש גם מבחן שראיתי פה עם 3 על 3, נעשה גם אותו 3 על 3. רק דבר אחד שאולי כדאי להעיר מבחינת מינוח, אולי נשאר את זה גם כבר פה, קבוצת הוקטורים העצמיים שמתאימים לאותו ערך עצמי עין עין למדה נקראת המרחב העצמי שמתאים לערך העצמי למדה, ואפשר לסמן אותה אם רוצים בתור E של למדה או V של למדה. אפשר עכשיו על עוד סימונים, אבל כאילו אפשר ללכת לסמן כאיזושהי קבוצה מעניינת. למה, מה זה מרחב? עוד לא דיברנו, נדבר בהמשך הקורס, ולא נחזור לדבר על הקשר בין מרחב לבין זה. אז אחת, מה זה מרחב עצמי? זה רק שם ולא יותר. אז בואו נעשה איזשהו תרגיל. זה מתף שיניים זיים, סמסטר ב' מועד א', ככה בטח זה גם שמצאנו להם כבר את הרכיב העצמיים מקודם, אבל נמצא אותם שוב, רוצה תרגול למציאת הרכיב העצמיים לא מזיק. זה רק חלק מהסעיף, כלומר הסעיף כולו 8 נקודות, אבל גם מעל השדה סופי ולא רק מעל R, אבל השדה סופי לא דיברנו, לא דברים עכשיו בסילבוס של תש"פ, אז נניח שזה חצי נקודות, זה 4 נקודות, לא יודע, כל אחד שלא זה כמה שהוא רוצה. אז תרגיל, מצאו את הערכים העצמיים והוקטורים העצמיים של המטריצה הבאה, קוראים לה B 2, 3, 1, 5. שוב, וקטור העצמיים נמצא בזריזות, כמו שכבר עשינו, ואז נסביר איך מוצאים וקטורים עצמיים, ונראה שהדברים לא מסובכים אחרי שעושים 2, 3 דוגמאות, שזה מה שנעשה פה בצילום הזה. אז פתרון, כמובן, ראשית נמצא ערכים עצמיים באמצעות הפולינום האופייני PB של X. אז PB של X, אנחנו יודעים זה דטרמיננטה, XI פחות B, מה בפועל יוצא? X0, 0, X פחות B זה X פחות 2 מינוס 3 מינוס 1 X פחות 5.
זה x פחות 2 כפול x פחות 5 פחות מינוס 1 כפול מינוס 3, ואם מספרים ומקווים שאני לא טועה, יש לנו x בריבוע פחות 7x ועוד 10. מהם השורשים של הפולינום שלנו? הם הערכים עצמיים, אז בואו נקרא להם למדה 1 ולמדה 2. אמרנו כבר פעם, זה לא נעים, לא נורא. לא בעוד 10, מה פתאום? בעוד 10 פחות 3, אז בעוד 7. זה היה בעוד 10, זה היה נחמד, זה. היה לי שורשים שלמים, אבל שלמים, חמודים. זה בונוס שאנחנו רק יכולים לצפות לו, ופה ציפיותינו לא התגשמו. זה היה כמו תמיד. פה לשם יש לנו 7, זה מינוס b פלוס מינוס שורש 49 פחות 1 כפול 4 כפול 7, כל זה חלקי 2 כפול 1, יעני ערך 1 זה 7 ועוד שורש 21 חלקי 2, וערך שני זה 7 פחות שורש 21 חלקי 2. אוקיי, בואו נמצא את הוקטורים העצמיים. שימו לב, זה תהליך שאנחנו צריכים לעשות לכל ערך עצמי למדה בנפרד. לכל ערך עצמי למדה, את הוקטור העצמי שלו. אז בואו נתחיל עם למדה 1, שאמרנו זה 7 ועוד שורש 21 חלקי 2. אנחנו צריכים לפתור את המשוואות הבאות. מטריצה פרפולה D ולא A, נכון? B כפול וקטור V שווה למדה 1 כפול V. במקרה שלנו, מה זה אומר? המטריצה 2, 3, 1, 5 כפול וקטור עם שתי רכיבים, תקראו לו איך אתם רוצים, נגיד XY, זה כל אחד תוקיות שואל, A ו-B ויותר, שווה ללמדה, שזה 7 ועוד 21 חלקי 2 כפול XY. כלומר, אם אנחנו עכשיו רושמים את זה כשתי משוואות, כמערכת ראשונה אנחנו נרשום את זה, 2 כפול X ועוד 3 כפול Y, זה רכיב ראשון, שווה ל... 7 ועוד שורש 21 חלקי 2 x, רכיב ראשון. רכיב שני, 1 כפול x ו5 כפול y שווה לרכיב שני, 7 ועוד שורש 21 חלקי 2 y. אם רוצים אפשר לעשות עוד שלב שבו מחשבים את הכפל ואת הכפל פה עם הסקלר, ואז אומרים בוא נשווה רכיב רכיב, רכיב ראשון הוא רכיב ראשון, רכיב שני הוא רכיב שני, אבל מי שרואה את זה ככה כבר ישירות, אין צורך שיעשה את השלב הנוסף הזה, רק מי שלא סגור בדיוק איך הגענו לזה ולא עוקב, לא מצליח לעקוב עד הסוף אחרי המהלך הזה בראש, לא נורא, לא צריך לעשות דברים בעל פה, זה יש לנו דפק פיתוש ולוח או כל אחד עם כלי הכתיבה שלו. אז עכשיו אני חוזר לנקודה שלו, רשמתי פה ונמחקה, מכיוון ש מצד אחד כיוון שזה 2 על 2, יש לנו שתי משוואות לשני נעלמים, ומצד שני, אנחנו יודעים שיש אינסוף פתרונות, אנחנו יודעים שיהיה משתנה חופשי, אפשר פשוט לבחור משוואה אחת ולהחליט שמבטאים משתנה אחד באמצעות השני, איך שבא לכם, בסדר? אז מהמשוואה הראשונה, השנייה נראה לי יותר נעמד דווקא כי x בודד כזה, אבל כל אחד באמת משהו מעדיף. מהמשוואה השנייה, x שלנו זה 7 ועוד שורש 21 חלקי 2 y פחות 5 y, ואם מקפיצים את ה 5 על ה 2 הוא נהיה 10, 7 פחות 10 זה מינוס 3, אז יש פה שורש 21 פחות 3 חלקי 2 y, זה x. אז נסמן את y שלנו בתור t, ככה אנחנו מציגים לסוף פתרונות, אנחנו קוראים למשתנה החופשי זה שבאמצעותו מבטאים את המשתנה התלוי השני ועוד אחרת, T, S, באזור הזה של הלבית הלטיני, נכון? ואז, למה שווה וקטור עצמי? למה שווה X, Y, ל-Y זה T, ו-X שורש 21 פחות 3 חלקי 2, T. אם רוצים, אפשר לבחור וקטור ספציפי, בסדר? ואפשר, אם רוצים, להצביע על וקטור ספציפי ולא על התיאור הכללי של הוקטורים שלנו, זה בעצם תיאור של מה שקראנו למרחב העצמי. אם נשים פה סוגריים ולציין ש-T נלקח מ-R, נקבל את כל הוקטורים. קבוצת כל הוקטורים זה המרחב העצמי, ככה קראנו לו, אנחנו רוצים וקטור עצמי אחד, אפשר להצביע על מישהו ספציפי.
על וקטור עצמי מסוים, למשל ציר T שווה 1, ולקבל את שורש 21 פחות 3 חלקי 2 ו-1. שימו לב שאם אתם מצביעים לוקטור מסוים, תציבו איזה T שבא לכם, למעט T שווה 0, כי אמרנו שוקטור עצמי בהתחלה הוא וקטור שונה מ-0. זה נקודה שאתם רוצים להיעלב בכל זאת. אנחנו רוצים לעשות את אותו הדבר גם ללמדה השני, אבל אפשר להוסיף פה בצדק את המילים באופן דומה. כי הרי מה משתנה כשאנחנו במקום הלמדה 1, 7 ועוד שורש 21 חלקי 2, רושמים את למדה 2, 7 פחות שורש 21 חלקי 2, יש פה מינוס, ואז גם פה יהיה מינוס, נכון? זה בעצם כמעט אותן המשוואות. לא צריך לרשום את זה מלכתחילה בכתיב המטריצי, אני חושב, בטנציוני, אפשר לרשום ישר את זה. אתם ממש לא מגזימים, אפשר לרשום ישר את המשוואה הזאת, אבל בואו לא נגזים. נרשום את שתי המשוואות האלה. אז יש לנו 2x ועוד 3y שווה 7 פחות שורש 21 חלקי 2x, ו-x ועוד 5y שווה 7 פחות שורש 21 חלקי 2y. ושוב מפה אנחנו יכולים לבודד את x מהמשוואה השנייה, אם אנחנו ממש רוצים. אפשר גם שוב משוואה אחרת לבודד מישהו אחר, איך שבא לכם, העיקר שמבודדים אחד, וזהו, מספיק לנו שוב, כי אנחנו יודעים מלכתחילה שיהיו אינסוף פתרונות, ומדובר על 2 ל-2, שתי משוואות שני נעלמים, אחד מהם זה T והשני ביטוי אחר, של T שמבוטא באמצעותו, אז תחרו כמו שאמרנו באמת מה שבא לכם. ו-X שלנו, 7 פחות שורש 21 חלקי 2y פחות 5y, עושים מכנה משותף, זה יהיה מינוס 3, מינוס 21 חלקי 2y, אנחנו מסמנים את y שלנו ב-t, ואז vxy, וקטור עצמי שמתאים לערך העצמי הזה, נכון? 7 פחות שורש 21 חלקי 2, יהיה מינוס 3 מינוס שורש 21 חלקי 2t, ו-t. ושוב, אפשר לומר שאפשר להצביע על וקטור עצמי מסוים, כשמציבים t שווה 1 או משהו באזור. על וקטור עצמי מסוים, למשל, t שווה 1 ייתן לנו את הוקטור v, מינוס 3 מינוס שורש 21 חלקי 2 ו-1. עכשיו נשמע את זה בשורה עם פסיקים, כי לא חייבים עמודה. מה שרציתי לומר לפני שנעשה עוד דוגמה, הוא שהדברים קצת חוזרים על עצמם. הדברים די דומים, לא רק בתרגיל אחד למשנהו, אלא גם בתוך התרגיל, כן? כי בסופו של דבר, הפתרון ללמדה מסוים, לפחות בבחינת איך נהיה את הדרך, מאוד דומה לפתרון ללמדה אחרת, כשמחליפים אותם אחד בשני, ואז תוצאי ערכים טיפה שונים, אבל הדברים באמת דומים. אז בואו נעשה, פתחתי במקרה החינות עם הראש, מה שנקרא, עוד מבחן, זה היה מועד א', אז זה מועד ב'. לא, הרוי היה מועד באלף, לא יודע, מה זה משנה? קיצר עוד אחד מתשע"ז, בסדר? אז גם זה תרגיל, שוב, זה גם רק חצי מהסעיף, אז נגיד 4 נקודות שווה משהו כזה, אז תרגיל, תשע"ז, ב', אולי הפכתי בלב, פרט תבונות, מצאו את הערכים העצמיים ואת הוקטורים העצמיים, שימו לב, כמו ש-I9 זה ערך עצמי, אז בצילום הקודם טרחתי לציין את זה, זרמתי אוטומטית מוו עין כרשת אבות לווקטור עצמי של מי המטריצה? המטריצה 1, 1, 1, מינוס 4. מה אתם אומרים? יש סיכוי שיביאו פה ערכים שלמים ולא שורשים? אסור להיות אופטימי, נכון? אז כל פעם שזה משהו נחמד, כמו שפותרים תרגיל, מרגישים בשמיים. ובכן, קודם כל מוצאים ערכים עצמיים, נכון? אז ראשית נמצא ערכים עצמיים באמצעות הפולינום האופייני PB של X. אז PB של X, אנחנו יודעים, זה XI פחות B,
זה x 0 0 x פחות b, אז יוצא ישר עם השם בר x פחות 1 מינוס 1 מינוס 1 x ועוד 4, דטרמיננטה אנחנו יודעים לחשב, x מינוס 1 x ועוד 4 פחות מינוס 1 כפול מינוס 1 x בריבוע ועוד 3 x מינוס 4 מינוס 1 זה מינוס 5. איזה ספרים מכוערים. טרינום לדבר הזה n, וכאלה כמובן שלא טעיתי פה בחישובים של הדבר הזה, כי אז באמת פדיחות וחבל. אז איך נראים השורשים? קוראים להם בו, מסמנים אותם באות למדה, כמו שאמרנו, זה מה שמקובל, זה לא אני החלטתי, אתה שימותי. מינוס 3 פלוס מינוס שורש 9 ועוד, כי זה מינוס מינוס, נכון? 1 כפול 4 כפול 5 חלקי 2, אני לא פחות גרוע מהתרגיל הקודם. מינוס 3 פלוס מינוס שורש 29 חלקי 2. מה אני אעשה? אז כעת נמצא וקטורים עצמיים, אז עבור למדה הראשון, אפילו בלי להגיד שהוא 1, פשוט נזרום עם התרגיל, מינוס 3 ועוד שורש 29 חלקי 2, אנחנו מחפשים פתרון למערכת b כפול וקטור v שווה למדה כפול v, יעני המטריצה 1, 1, 1, מינוס 4 כפול וקטור x, y שווה ללמדה המזעזעת הזה, מינוס 3 ועוד שורש 29 חלקי 2 כפול x, y, כלומר בואו נרשום את זה בכתיב מפורש של שתי משוואות, רכיב מול רכיב, אחרי שכבר נבצע בראשנו את המכפלה בין המטריצה לבין הוקטור, ואז נוכל לקחת רק משוואה אחת ולבודד ממנה כמו שכבר הסברנו. יהיה לנו פה x כפול 1 y כפול 1 זה x y שווה מינוס 3 ועוד שורש 29 חלקי 2 x וx פחות 4y שווה מינוס 3 ועוד שורש 29 חלקי 2 y. פה יש לי גם x במקדם בודד גם כאן וגם כאן וגם y עם מקדם אחד, אפשר לבחור מה שאתם רוצים. בואו נזרום באותה השיטה ומהמשוואה השנייה נבודד את x ונבטל אותו באמצעות y. אז אחרי שאני מעביר את המינוס 4y אגב, יש לי מינוס 3 ועוד שורש 29 חלקי 2 y ועוד 4y, ואם אנחנו עושים מכנה משותף ועוד 4 זה 8, 8 פחות 3 זה 5 שורש 29 חלקי 2 y, אנחנו מסמנים את y שלנו ב-t, ואז v, הוקטור העצמי xy שמתאים לערך העצמי מינוס 3 ועוד שורש 29 חלקי 2 הוא מהצורה 5 ועוד שורש 29 חלקי 2 כפול t עם t, ושוב הפעם אני כבר לא לרשום את זה, אני ממש בא לכם, תגידו וואלה אפשר לבחור t שווה 1 ולקבל איזשהו וקטור 1 ספציפי. מה קורה עם הערך השני? אז כמו קודם, גם כאן באופן דומה, כי מה לעשות? כשאני מחליף את המינוס, את הפלוס פה במינוס, וזה הערך השני, קורה מה שתיארתי עכשיו, אני מחליף את הפלוס פה במינוס וזהו, לא משוואות אחרות יותר מדי, או משהו כזה, אבל כן נרשום אותן שוב פעם, אז x ועוד y שווה מינוס 3 פחות שורש 29 חלקי 2 x, x פחות 4y שווה מינוס 3 ועוד שורש 29 חלקי 2 y. שוב מהמשוואה, למה פלוס מינוס? למה פלוס מינוס? מהמשוואה הראשונה השנייה בואו נזרום בדיוק באותו האופן, אחרי שאת האגפים נעביר, x יהיה מינוס 3 מינוס שורש 29 חלקי 2y פלוס 4y, ואז זה 5 מינוס שורש 29, נכון? שוב מסמנים את y שלנו להיות t, ואז הוקטור העצמי v
x, y שמתאים לערך העצמי של מינוס 3 מינוס שורש 29 חלקי 2 הוא 5 מינוס שורש 29 חלקי 2 t ו-t. שוב, אפשר להגיד יאללה t שווה 1, מצאנו מישהו ספציפי. אני לא חושב שזה קריטי, אני לא מזיק לרשום, תראה וקטור עצמי אחד מפורש לעומת קבוצה, אז תרגיל קודם רשמנו, פה לא טרחנו. כל הסיפור שאנחנו עושים פה ומקצרים תהליכים, פשוט בוחרים משוואה אחת, מבודדים משתנה אחד ויאללה סיימנו, נובע מהעובדה שמצד אחד המטריצה היא 2 על 2, מצד שני יש לנו אינסוף פתרון, זה אנחנו יודעים, וכמו שכבר הסברנו זה מכריח שיהיה משתנה חופשי, ולכן משוואה אחת מתוך 2 מספיקה כדי לבודד אותו את התלוי באמצעות ולהביא אותו באמצעות החופשי. שאלה מה קורה כש3 על 3? מי שעשו את הטריקים האלה צריך לפתור את המערכת קצת יותר בזהירות, אז בואו נעשה גם אחד כזה, אני לא רוצה להבטיח דברים, אני לא נביא ולא בן נביא, זה אני אומר הרבה פעמים ואתם יודעים, לא יודע מה במבחן, יודע מה להגיד מה היה עד עכשיו במבחנים. רוב גדול של המבחנים, המטריצות היו 2 על 2, ולא 3 על 3, אבל דברים כמובן יכולים להשתנות, והנה מבחן לפני שנתיים, 2.5 סמסטר א' תשע"ח, שבו המטריצה היא 3 על 3, אבל פה זה רק מעל א', אז פה אנחנו אוספים את כל ה-8 נקודות, למצוא את הערכים העצמיים כבר עשינו, תכלס, בתרגול בעצמי הקודם, אבל בואו נעשה את זה שוב פה, בשביל תרגול אף אחד לא מת. אז זה מתשע"ח, סמסטר א', מועד א', זה שווה 8 דק. אז מצאו את הערכים העצמיים והוקטורים העצמיים של המטריצה B, אמרנו 3 על 3, 1, 1, 0, 0, מינוס 2, 0, ומינוס 1, 0, 3. אז פתרון, קודם כל ערכים עצמיים באמצעות פולינום אופייני. נכון, אז ראשית נמצא את הערכים העצמיים באמצעות הפולינום האופייני PB של X. נעשה את זה כבר פה, לכן אני צריך למחוק לפני. כפול i פחות b. x כפול i זה x עם באלכסון, אני צריך להוריד מזה את b, נכון? אז יש לנו x פחות 1 מינוס 1, 0, 0, x פחות מינוס 2 זה x ועוד 2, 0, מינוס מינוס 1 זה 1, 0 ו-x פחות 3. אז כבר בצילום הקודם וגם פה, אז אם לא טועה פתחנו לפי עמודה שלישית, בואו נפתח לפי שורה שנייה, שתיים טובות למה זה רוב האיברים של המאפסים. אז יש לי x ועוד 2, מה המיקום שלו? שורה שנייה, עמודה שנייה, אז מינוס הוא בחזקת 2 ועוד 2 זה 4, זה פלוס, אני לא רושם אותו. x ועוד 2 כפול, מה נשאר? x פחות 1, 0, 1, x פחות 3, וכשמכפילים פה 1 ו-0 זה נעלם, יש לנו כאן x ועוד 2, x פחות 1, x פחות 3, ויש לנו שלושה ערכים עצמיים, למדה שווה 1 מינוס 2 ו-3. עכשיו בואו נמצא וקטורים עצמיים. אז עבור למדה שווה 1 אנחנו צריכים לפתור שוב את המשוואה b כפול v שווה למדה כפול v, ואצלנו זה כבר 3 על 3, אז 1, 1, 0, 0 מינוס 2, 0, מינוס 1, 0, 3, הוקטור. התחלתי לומר, b כפול v שווה למדה כפול v, אצלנו v, שלושה רכיבים, כזה שלושה משתנים, x ו-z, ובואו נרשום כבר את שלוש המשוואות שצאו מכאן, כשמשווים רכיב מול רכיב, אז 1 כפול x, 1 כפול y, 0 כפול z, זה x ועוד y, צריך להיות שווה 1 כפול x, זה x. רכיב שני, 0 כפול x, מינוס 2 כפול y, 0 כפול z, בסך הכל מינוס 2 כפול y צריך להיות שווה ל-y. רכיב שלישי, מינוס 1 כפול x, 0 כפול y, 3 כפול z, אז מינוס x ועוד 3z צריך להיות שווה z. מה אנחנו מקבלים מכאן אחרי שמסדרים? פה אי אפשר לבחור משוואה אחת, כי יש פה 3 ורק משתנה חופשי 1,
אז מקבלים מהמשוואה הראשונה ש-y שווה 0, מהשנייה כנ"ל, 3y שווה 0 אם רוצים אותו דבר, ומהמשוואה השלישית מקבלים ש-x שווה 2z. אז אנחנו רואים ש-z הוא החופשי, y חייב להיות 0 ו-x תלוי ב-z. אם נסמן z שווה t, נקבל שלמה שווה הוקטור x, y, z לשני t, 0, t. ושוב, גם פה אפשר לבחור וקטור ספציפי. באופן דומה, מה קורה עבור למדה שווה מינוס 2? החלק הזה אותו דבר, x ועוד y שווה, מינוס 2y שווה, מינוס x ועוד 3z שווה. ומה משתנה? במקום 1, אנחנו שמים מינוס 2, נכון? ואז יש לנו מינוס 2x, מינוס 2y, מינוס 2z. אנחנו מסדרים את המשוואות האלו, אנחנו מקבלים ש-y זה מינוס 3x, ו- 0 שווה 0, משוואה שלא עוזרת בכלום. ואם כבר פה, משוואה ראשונה, ביטאתי את y באמצעות x, בואו נעשה זאת גם במשוואה השלישית ונבטא את z באמצעות x. אז אם אני מעביר רגבים, עושה את זה שנייה בראש, יש לי 5z שווה x, 5z שווה x, נחלק ב-5, אז z שווה חמישית x. וככה ביטאתי שני משתנים באמצעות השלישי, אז נסנן את x להיות t, ונקבל את הוקטור העצמי שמתאים ללמדה שווה מינוס 2, x אמרנו זה t, y זה מינוס 3x, אז זה מינוס 3t, וz זה חמישית t. ושוב, אפשר לקרוא אחת ספציפית, להגיד תראה לך ספציפית. אחרון חביב, אחריו אולי נעיר עוד משהו וזה נסיים. זה הערך העצמי למדה שווה 3, נכון? אז באופן דומה עבור למדה שווה 3, יש לנו כאן, מחליף את ה-1 פה ואת המינוס 2 של פה ב-3, אבל החלק השמאלי, מה שנובע מהמטריצה כפול הוקטור, זאת המטריצה ואותו הוקטור, נכון? אז הפעם יש לנו פה שווה 3x, שווה 3y ושווה 3z. אנחנו מעבירים פה את האגפים, אנחנו מקבלים ש-y שווה 2x, אבל מכאן יש לנו y שווה 0, נכון? כשמעבירים אגף, ומכאן יש לנו x שווה 0. ולכן, מי החופשי פה? אם x הוא y אפסי, z, נכון? לכן z שווה t, זה מה שנסמן, ונקבל שלמה שווה הוקטור העצמי x, y, z שמתאים לערך העצמי 3, ל-0, 0, t. ואפשר לבחור אחד ספציפי, 0, 0, 1 למשל, או משהו כזה. אנחנו רואים, גם של 3 ל-3, תהליך אותו תהליך, אי אפשר להגיד ישר כך משוואה ותפתור. צריך לסדר אותם, ואז למצוא משתנה אחד שבאמצעותו מבטאים את האחרים, או לחלוטין משתנה אחד שהוא חופשי, והשאר בתלויים, ואז מוציא את הוקטור העצמי, ושוב, כל ערך עצמי לגופו, אפשר לעשות דבר אחד. אנחנו חוסכים תהליך, וזה שאנחנו אומרים, אוקיי, פה היה לי 1, ועכשיו הערך עצמי מינוס 2, אז במקום 1 אני רושם מינוס 2. עכשיו עברתי ל-3, במקום מינוס 2 אני רושם 3, אבל לא יותר מזה. אחרי שהגענו למשוואות עם הערך העצמי החדש, צריך לפתור אותן, כמו שהסברנו. כן, אני רוצה אולי להעיר באיזושהי כוכבית את השוויון שלנו, a כפול b שווה למדה b, אפשר לרשום גם באופן הבא, ש-a פחות למדה i a כפול v, או אם בא לכם למדה i פחות a כפול v שווה 0, ואז כאילו אפשר להגיד, אוקיי, מתי למערכת ההומוגנית הזאת יש פתרון, אבל זה מאוד דומה, שלקח את מה שרשום פה ולהעביר אותו אגף. כל אחד באמת שיעשה את הדברים איך שבא לו, בשורה התחתונה צריך לפתור מערכת של משוואות לא מסובכות, צריך פחות או להשיג איזשהו תנסוף ולאסוף פתרונות איכשהו, שכל אחד יפתור איך שמרגיש לו נעים. אז זה הסיפור של וקטורים עצמיים, ויחד עם ערכים עצמיים שוב מהווים היוו, לא יודע מה יהיה, לא יודע מה היה, היוו 8 נקודות בשאלה השלישית במבחן, ועכשיו גם סגרנו בעצם את שאלה 3, החלק העיקרי שלה
אמרנו 12-13 נקודות, זה מטריצה עם פרמטר, מתי היא הפיכה, תמצאו את ההופכית עבור איזשהו פרמטר מסוים. החלק האחרון, 5 נקודות של הוכיחו הפריחו, ההוא סימטרי, ההוא לא הפיך, אנטיסימטרי, הדברים הקטנים, עשינו כמה דוגמאות כאלה לאורך הצילומים. ועכשיו סיימנו גם את הסעיף האמצעי, שווה 8 נקודות של ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים, ביחד 25 נקודות, 12-8-5, וסגרנו גם את שאלה 3. פנינו אל עבר שאלה 4, זה כבר נושא חדש לגמרי של מרחבים וקטורים, וכמובן שנקדיש לו צילומים אחרים.